שלום. הקביעה של חז"ל, את צוואתו של דוד לשלמה, בהפטרה המתאימה לפרשת ויחי, לברכת יעקב לבניו, נותנת לנו את האפשרות להשוות בין ברכתו של יעקב אבינו לבין ציווייו של דוד לשלמה. ובאמת אפשר לומר שהברכה לעומת הציווי מהווים שתי התמודדויות יסודיות של האדם עם רגע המוות. הצוואה, כמו שנותן אותה דוד, היא הרצון של האדם להצליח ולעבור את מחסום המוות. הרי חייו של האדם קצרים כל כך. לא הספקתי, אומר דוד, לשלם טוב לאוהביי, לברזילי הגלעדי, ולא הספקתי לנקום במי שמגיע שינקמו בו, כמו שימי בן גרה או כמו יואב בן צרויה. לכן צריך אני לצוות את שלמה שנשאר אחריי, שיקיים את מה שאני לא הספקתי, שיגשים את חסדי דוד הנאמנים. יעקב לעומת זאת אינו מצווה אלא מברך. יעקב מסתכל עד לאחרית הימים ורואה כמה קטן מקומו של האדם ביחס לנצח. אין טעם לצוות, גם זמנם של הציוויים יפוג. אבל אפשר לברך. אפשר להשאיר ברכה שתהדהד עד סוף כל הדורות. מהי התגובה הנכונה יותר? הצוואה או הברכה? אין לדבר תשובה נכונה. זה תלוי באופי של האדם. זה תלוי בתפקיד. יש הבדל בין האבא לבין המלך. אך החשוב מכל הוא שאנחנו, כל עוד אנחנו כאן, כל עוד אנחנו אלו שנשארים, נגשים את הציווי שהוא גם ברכה, וחזקת והיית לאיש. נעמיס על שכמנו את המצוות, את הציוויים, את המסורת, וגם את הברכות, ואת ההשראה, ואת השאיפות שאבותינו הקדושים העניקו לנו. ובעזרת השם נוכל להעביר אותם גם כציווי וכברכה אל הדור הבא. שבת שלום.